חבריי היושבים בחו"ל מאמריקה הרחוקה. ברוך השם, לפני כמה דקות זכינו לקיים את אחת המצוות הנדירות שאנחנו מקיימים אותן פעם בשנה, בדיקת חמץ. השם זיכה אותנו לבוא ולבער את החמץ, שהרי הקדוש אומר שכל מי שנזהר בכזית משהו, בכזית, ממש מבטיח, אני לא מובטח לו שהוא יסיים את השנה שלו, ולא לשום צרות. אז ברוך השם, זכינו, אחרי כל כך הרבה הכנות, במשך כל החודש האחרון, שניקנו את הבית, ברוך השם, זכינו לברר את החמץ, וזכינו להגיד, כל חמץ שיש ברשותי, שלא ראיתי, ושלא בערתי, יהיה כעפר הארץ. מחר בעזרת השם שמזכה אותנו, אנחנו נבער את החמץ, אנחנו נשרוף אותו. יש מצוות בדיקת חמץ שזה הלילה, ויש את ביאור חמץ שזה מחר. אנחנו רוצים לעשות בעזרת השם דבר שרציתי לעשות כבר המון זמן, להראות, לעשות סדר של הסדר. הרבה אנשים שאולי בפעם הראשונה עושים את הסדר, אבל לא יודעים, יש הרבה דברים שהם חדשים להם. הנה של הסבה, העניין של ארבע כוסות, כזית, רביעית. לכן בעזרת השם אנחנו נתחיל היום ממש מההתחלה עד הסוף לבוא ולהדגים את כל הסדר של הסדר כדי שלא יהיה יהודי אחד בשום קצה שבעולם שלא ידע לעשות את הסדר כמו שצריך. חכמים קבעו סדר לסדר ולכן זה נקרא קדש ורחץ, כפס יחץ, מגיד רחצה, מוציא מצה, מרור כורך, שולחן עורך, צפון מרח, עלה נרצה. זה ראשי תיבות של הסדר. אנחנו בעזרת השם נעשה את כל הדברים האלה. אבל לפני זה, אני רוצה לבוא להראות מה יש לנו בעזרת השם בקערה. אנחנו בקערה, אנחנו בעזרת השם לוקחים שלושה מצות כנגד כהן, לוי וישראל. עוד מעט אנחנו נסביר למה דווקא צריך שלושה. לוקחים מרור שזה חסה, בספרדים יש כאלה שאשכנזים יכולים להתחיל, כן? לוקחים כרפס, כן? ובצה שזה סדר של הסדר, חרוסת, וכן, וצריך להיות גם כן פה, גם כן, צלוחית עם מים ומלח. עכשיו, להסביר כל דבר מה אנחנו צריכים לעשות. את השלושה המצות האלה בעזרת השם אנחנו צריכים לעשות איתם את המצוות המצה, מוציא ומצה, ואת הכורך, וגם את הפיקום. אנחנו נראה את הכל כשנגיע כל דבר ודבר. המאור אנחנו מקיימים איתו גם את הכורך, וגם את גם את הכורך וגם את המאור ואת הכורך. ואת הכרפס אנחנו נראה שאנחנו מברכים עליו אדמה ופותרים בו את המאור. אבל נלך להתחלה. בעזרת השם, עכשיו חשוב לי גם לבוא להדגיש שהעניין של זה, יש כאלה שרוצים לעשות את הסדר ביין, אם הם יכולים לשתות יין יבש, שישתו, אבל יש כאלה שהיין מזיק אותם, אז יכולים לקחת מיץ ענבים, כן, מיץ ענבים, כן, כל סוג שהוא, לבוא ויוצאים לזה את החובה. הכמות של היין שאנחנו צריכים לשתות זה רביעית. יש לכל אחד כנראה כוס מאוד יפה, מיוחדת, יש כאלה עם כפות, אבל הלילה הזה, הוא אומר, באותה צריך לקחת רביעית, בייחוד כאלה ששותים יין. ולכן אני בא להדגים לכם מה זה כוס של רביעית. פה יש יותר מרביעית. כמה כוס הקטנה הזאת, יש הרבה יותר מרביעית. כי יש עניין לשתות את כל היין, בן אדם שותה יין, צריך לשתות את זה בבת אחד, כן? ואם למשל הוא ישעה יותר מאבא או שבע דקות, לא יצא את החומה. לכן, בן אדם רוצה לקחת לו כוס, שיקח לו כוס קטנה של רביעית. כמה זה רביעית? זה 81 או 86 גרם. בן אדם שלא יודע כמה זה, יכול לעשות מה שאני עשיתי, לשקול את הכוס כשהיא ריקה, ולהוסיף אחר כך 86 גרם מיין או מיץ ענבים שהוא שותה. ואז שיראה שיש ביחד שם 86, זה הכמות שהוא צריך לקחת. לא לקחת כוסות גדולות, כי יש הלכה בשולחן ערוך שאומרת שצריכים לשתות את רוב הכוס. בן אדם שיקח כוס גדולה יכול להסתבך.
אם זה יין בכלל, לא יכול להיות אחר כוס השנייה, הראשונה השנייה, לישון, ולא יוכל לגמור את הסדר. אנחנו עכשיו מתחילים להדגים בעזרת השם, מתחילים ממש לפי הסדר, קדש. אמרנו באים, בדרך כלל בכל ליל שבת, האבא מוזג לו את הכוס, כן? של הקידוש, כן? והוא עומד, ועושה את הקידוש, וכל המשפחה עונים אמן. לא, אנחנו פה ארבע כוסות, צריך שלכל אחד יהיה את הכוס שלו. למה? כי הכוס הראשונה ששותים היא אחד מארבע הכוסות. אז אנחנו מברכים. יש לכל אחד במחזורים עצמם או בהגדה, כדאי שכל אחד כבר עכשיו שאתם רואים את השידור הזה, יארגן לו או במחזורים, כן, או בהגדה של פסח, ויעבור על הקידוש עצמו, כן, על הסדר של הקידוש עצמו, ויגיע לקידוש עצמו. אנחנו עומדים, כן, ואומרים, פותחים את הקידוש בעמידה, אומרים כולם עומדים, אומרים, אלה מועדי השם, נקראי קודש, שתקראו אותם מועדם, אומרים את השם, אלוקים ילחם בו פי הגפן, ומברכים את כל הקידוש עצמו, ושימו לב, אנחנו יושבים, ופה אני רוצה להראות לכם את העניין הזה של הסבא, מה שחשוב לי זה לבוא להראות לכם את הסבא. צריך לכל אחד, לפני הקידוש מורה עבודי, וזה המטר של הסדר, להכיל לו את המקום שבו. מה הכוונה? להכיל לו מקום נוח, שיקח לו איזושהי כרית, כזה משענת, וישים אותה בצד שמאל, כי צריכים להסב אך ורק לצד שמאל. אם בן אדם יסב לצד ימין, לא יצא ידי חובה, וגם לא נגל. שמה, איך עושים את הסבא? אחרי שאנחנו בירכנו, כן, בירכנו, הגענו, ברוך אתה השם, מקדש ישראל והזמנים, לוקחים את הכוס, אנחנו יושבים, מתאים את כל הכוס שלנו לצד שמאל, שימו לב, אני מראה לכם את זה, זה מאוד מאוד חשוב שתראו, לא הטיית הראש בלבד, אלא ממש כל הגוף, אלא רשותים בהטייה. שותים בהטייה את כל הכוס עצמו, אם אפשר לשתות אותו בבת אחד, כן? אם לא, בזמן של בין ארבע לשבע כוסות. עוד הפעם אני מדגים, אנחנו יושבים, עומדים בבטא של עבדה, של עמידה, יושבים, מתאים את הגוף שלנו כולו לצד שמאל, ושותים בהטייה. וזה הדבר הזה מאוד מאוד חשוב מאוד, רבותיי. ההטייה הזאת שקוראים לה אסבה, היא מאוד מעכבת. קדוש ששתה ולא אסב, לא יצא את החובה לא. אז הוא צריך לחזור עוד הפעם ולשתות. לכן כל אחד שיכין לו את המקום שלו. כן, נבוא להכין לכיסאות משענת, ואני שוב חוזר על ההטייה שאדם יושב עוד הפעם מהעמידה, נשים הכוס יושב, מטה את הגוף שלו מצד שמאל, לא משכור להכין את הקרית, כן, מטה את הגוף שלו מצד שמאל, ושותה בהסבה. אם אפשר בבת אחד, בבת אחד. אם יכול בכמה פעמים, אפשר, אבל לא, שלא יעבור יותר מארבע דקות. הנה, הצלחנו בעזרת השם, לקיים כוס ראשונה, שנקראת קדש. אמרנו, הוא חץ. מה אנחנו עושים בחץ? בחץ אנחנו נוטלים ידיים בלי ברכה. ממש כמו שאנחנו עושים נטילת ידיים לארוחה. ממלאים את הספל, 1, 2, 3, 1, 2, 3, כן? משפשפים את הידיים ולא מברכים. קדש, וחז יהיה הלילה הזה, בעזרת השם, שני נטילות. הנטילה הראשונה זה נטילה בלי ברכה, נטילה שנייה זה נטילה עם ברכה. למה? היות ואנחנו צריכים לקחת את הכרפס ולטבל אותו, כן? במים עם חומץ. לוקחים טיפה, חתיכה מאוד קטנה, פחות מכזית, כזית זה 18 גרם או 30 גרם, דווקא שמים את זה בתוך מים עם חומץ, או מים ומלח, מטבלים ואוכלים אותו, ממחים בורא פרי האדמה, מחבלים לפתור בבקעת הבורא פרי האדמה את המאור, כן? ו... אוכלים אותו בלי סבא. למה דווקא כרפס? חכמים נתנו לזה רמז.
כרפס, יש לנו כאן סמך פרך. כלומר, ש-60 ריבו יהודים עבדו בפרך. מה יהיה אם אדם אין לו כרפס? אדם שלא כרפס ייקח פרי אדמה, ייקח את הפרח אדמה, ייקח כל פרי אחר, אבל שיברך ויפתור את הכרפס. יש בהלכה, הלכה אחרת, שאדם שאין לו לעשות את זה מרמור, אבל לא מסבך. בן אדם שלא מסתיק כרפס, ייקח גזר, ייקח פרי אדמה, כל המטרה היא שיברך על זה האדמה, ולפתור את הכרפס, וכל המטרה זה גם כן להטמא את התינוקות, שישינו למה אנחנו מטבלים. אז הגענו לקדש, אוחת, כרפס. עכשיו שימו לב, מורי ורבותיי, אנחנו מגיעים לדבר שמאוד חשוב, וגם פה אנחנו רוצים, לדבר שנקרא יחץ. מה זה יחץ? הפירוש של יחץ זה לחצות. יש לנו, כמו שאמרנו, 3 מצות. כנגד כהן, ישראל ולוי, כן? לוקחים את זה. אנחנו לוקחים, מברכים, אנחנו לוקחים את מה זה יחץ? אנחנו לוקחים את המצה האמצעית מבין 2 המצות, כן? לוקחים אותה, מחזרים את 2 המצות האלה, וחוצים אותה, כן? אם אפשר לחצות אותה בחלק גדול, חלק קטן, להשתדל, הנה, חלק גדול, וחלק קטן. את הקטן אנחנו שמים, מחזירים אותו בשני המצות, כי זה יהיה לכם עונש שלנו, כי אני יוצא במצה חצויה, ואת החלק הגדול אנחנו שמים תחת למפה, וזה נקרא הצפון, זה האפיקומן. יש הרבה מנהגים בדבר כזה, יש כאלה שנוהגים שמחביאים אותו, והילדים מחפשים את זה, כן? יש גדולי ישראל שאמרו שלא כדאי לנהג את הדבר הזה של לגנוב את האפיקומן כדי להרגיל את עם ישראל לגנבה. אני בבית שלי נהגתי מאז שהיו ילדים קטנים, אמרתי אין גנבת אפיקומנים, כולם מקבלים מתנות. יש כאלה בתים מהם אומרים שמי שמוצא את האפיקומן מקבל מתנה. אני אמרתי לא, כדי למנוע את הדבר הזה, כדי לחנך את הילדים חס ושלום לגנבה, אפילו לא בצחוק, אמרתי כולה, ומה היו מתנות שלי? כמובן ספרי הקודש, סיפור צדיקים, ככה ברוך השם, ככה גדל דור ישרים מבורך. אז עשינו קדש, עשינו אוחץ, כרפס, יחץ, מגיד. פה הקטע, מורי ורבותיי, של הסיפור של יציאת מצרים, ואנחנו באים לקיים עכשיו 2 מצוות. והגעת לבנך, כל אחד שישתדל לספר את הסיפור בצורה הפשוטה, לבנים שלו הקטנים, על יציאת מצרים, וגם לכוון, גם מצוות והגעת אל בנך, וגם סיפור של יציאת מצרים. אני אגיד איזה משהו קטן שאפשר להגיד את זה. הכל מתחיל למעשה, הסיפור של יציאת מצרים, הכל התחיל למעשה, העניין של שעם ישראל ירדו למצרים. איך הם ירדו? בגלל שהייתה העניין של הסינה שהאחים צנעו את יוסף, כן, מכרו אותו למצרים, ובעולם סיבב שעם ישראל יהיו במצרים. עם ישראל במצרים, ממש באו שם, כן, אחר כך כשירדו לשם, יעקב והבנים שלו ירדו למצרים, וחיו בחיי עושר, ממש הם התערבו בגויים. אבל היות והייתה גזרה, שהשם אמר לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו וירניעו אותם 400 שנה, נגזר על עם ישראל להיות במצרים 400 שנה. ולכן השם הפך את הלב של המצרים, כמו שאנחנו אומרים תהילים, והתחילו לשבת את עם ישראל. איך היה השעבוד? השעבוד התחיל ככה. פרעה אמר לעבדים שלו, כן, כמו שכתוב בחומה, אבא נתחכמה, בוא נעשה את זה בחוכמה. כתוב במדרש שפרעה בעצמו הלך ולבש בגדי עבודה, ואמר שיש שעת חירום, חייבים לבנות מחסנים של חירום במצרים כדי שיהיה יחסינו שם את האוצרות שלהם לשעת מצוקה, לשעת חירום. באמת הוא עבד. ואמר שכל מי שירצה יעבוד, אז יקבל משכורת גבוהה. באמת הלכו שם ועבדו שם, יהודים ממש השתדלו שם לעבוד, וגם קיבלו באמת תמורה לזה. והיחידים שלא עבדו זה השבט לוי, כי הם העדיפו ללמוד תורה. בינתיים הם לא ראו שלמעשה יש שם פקידים מצרים שמרשו כמה כל יהודי עובד, כמה לבנים הוא עושה.
כן, למחרת הורידו להם את המחיר, אבל עדיין המחיר היה גבוה, ועדיין השתדלו לבנות, עוד מעט כל יום הורידו להם את המחיר, עד שיום אחד, היהודים אמרו להם, זהו, אתם עובדים עכשיו בלי לקבל שום תמורה. היהודים התחילו לעבוד ככה באיטיות, מה שנקרא עבודה איטלקית, והמצרים אמרו, תדעו לכם, שאם אתם לא תעשו את אותה תמורה, את אותו מספר הלווים שאתם עשיתם, כמו שבזמן שקיבלתם כסף, אנחנו ניקח את הבן שלכם, אנחנו נטביע אותו באחד מהלווינים. באמת ככה היה. הם לוקחים את התינוק, מי שהיה עושה את המכסת האבנים שלו, והם לוקחים את הבן שלו, שמים אותו ממש בתוך לבנה. אז כשהיהודים ראו את הצרה הזאת שלהם, באמת הם עבדו שם, ותה זרקתם אל האלוהים מתוך העבודה. דווקא כשראו, קדוש ברוך הוא עשה את הדבר הזה, כדי שהיהודים בהתחלה הסכימו לעבוד, צד העובדים עובדים, אבל עדיין לא זרקו בלב שלם. כשנקחו להם את הילדים, אז באמת הם התאמצו יותר זרקתם. לכן אנחנו אומרים, עמלנו אלו הבנים, שכתוב כל הבן היור, כל הבן הילוד היור תשלחו. הנה, זה חלק מהעניין של סיפור של איזה מצרים. אפשר לספר גם כן, על עשרת המכות שהתחילו שם, על הדם, כל הפלא שיש שם בדם. למשל, בדם, אפשר לספר שעם ישראל מאוד התרשם בדם. למה? דוגמה, היו שתי יהודים, היו יהודים שהיו שותים, היה להם מים. מצרי שיצא לשתות, היה לו דם. הלך המצרי ליהודי, אמר לו, תן לי מים, נתן לו. היהודי היה שותה, היה מים. המצרי היה שותה, היה דם. אבל בוא נשתה באותו כוס, היהודי שותה, מים. המצרי שותה, היה דם. אמר לו, לא יודע מה הדבר, אז הוא אומר, אם אתה תשלם לי כסף, אז אני, אז אתה תקבל דם. באמת ככה היה, שימו להם כסף, והיהודים מאוד התעשרו. לספר בסיפורים האלה. דוגמה, עוד אפשר לספר, נלך למכת החושך. מכות החושך, כתוב שגם כן שמה, היהודים מאוד התעשרו. מה היה שמה? הרי שלושה ימי חושך, שלושה ימי חושך היה בגלל שהיו רשעים שלא רצו לצאת ממצרים. הקדוש ברוך הוא אמר להם, תדעו לכם, אתם חייבים לצאת ממצרים, לא יעזור כלום. ומי שלא יוצא פה תהיה קבורתו. והיה בתור שלושה ימי חושך האלה, מתו מורי אבותיי, 80% מעם ישראל. כתוב החמושים עלו בני ישראל במצרים, ש80% מעם ישראל נשארו במצרים. אבל אלה שכן נשארו בחיים, בשלושה ימי חושך האלה הלכו וראו איפה המצרים מחביאים את כל האוצרות שלהם. כי כתוב בכל מצרים היה או בכל משוותם. אז סימה שמה, שהיהודים הלכו וחפשו שם וראו איפה המצרים מחביאים את כל האוצרות שלהם. ולכן, ברגע שהייתה אז גם כן, שבאו ומשה רבנו אמר לעם ישראל לשאול להם, לשאול תכשיטים מהמצרים, באמת הלכו שם, הולך יהודי למצרי, אומר לו, תלווה לי איזה בגד, תלווה לי איזה תכשיט, הוא שולח יהודיה ומבקש מגבירתה לשעבר, שתיתן לסימה, אז המצרים קמצנים, אמרו, אין לנו. אמרו להם, היהודי, איך אתם אומרים שאין לכם? ראינו שאתם מחביאים את התכשיטים שלכם במצרים, שאתם מחביאים את התכשיטים שלכם בכל מיני מגירות. העניין הזה אמרו, רבותיי, לבוא לקיים בסיפורים האלה את המצוות של סיפור יציאת מצרים. אבל המצווה החשובה, כמו שאמרנו, זה עניין של והגעת לבנך. אנחנו חייבים ליצור מצב שהילד ישאל את הקושיות, אנחנו נענה לו. אנחנו רגילים שכולם שביער המען ישנה הלילה הזה, מכל הלילות, שבכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה כולם מצה. אבל הילד שואל ולא מקבל תשובה. ולכן אנחנו חייבים לבוא ולענות לו. אני בבית שלי נהגתי כשהילדים היו קטנים, ועכשיו אנחנו עושים את זה גם בנכדים, ברוך השם, שכולם שואלים את השאלה, מה נשתנה הלילה הזה, אנחנו לא נראות, או שאנחנו נותנים לאחד הילדים הקטנים שישאל את השאלה הזאת. ואז אני חוזר לשאלה שלו, אני אומר שהילד הזה, משה, או דוד, או רינה, או מלכה, כן? שאלה שאלה גדולה. מה השאלה הגדולה? השאלה מה נשתנה הלילה הזה בכל הלילות? שבכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ ומצה, והלילה הזה מצה. אז זו שאלה. אנחנו רוצים פה, וזה עכשיו התור שלי, לענות להם, וזה התור שלכם.
אני צריך להסביר להם למה אנחנו אוכלים מצה. שכאשר אבותינו יוצאו ממצרים, כן? אז הם התחילו להפות מצות, אבל בגלל שהמצרים לחצו אותם, לא נתנו להם להישאר במצרים, כי כל שנייה שהם היו במצרים, היו מתים. כתוב שבכל המצרים, כן, לא היה בית, אשר לא היה במת, איך יכול להיות? מה, וכולם היו בכורים? לא. אלא כאשר מת הבכור, היה סיבוב שני, ואז מת כל הגדול. וכשמתו כל הגדולים, אז השלישי נהיה הגדול. ככה לא היה בית שלא היה מת, וכתוב שהייתה צעקה גדולה במצרים. אז ממש, המצרים דחקו בהם, שיצאו, יצאו. למה כולנו מתים? ואז היהודים תראו לכם דבר כזה. שאבות המוצאות, בדרך כלל המצאה, היא מחמיצה, נהף, כן? תוך 18 דקות, היהודים לא אכלו, לא היה להם שום להפות למוצאות שלהם. אז שמו אותם, שרו אותם, שימו אותם, ויצאו איתם. אז זכר לזה שהבני ישראל, כשיצאו ממצרים, שהם לקחו איתם בצק, שהוא לא אפור, שזה למעשה המצא שאנחנו אופים אותו בחוד 18 דקות, אנחנו אוכלים את המצות. אז זו השאלה שהילד שואל, מה נשתנה על הילד הזה, שבכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ ומצא, כל מי שרוצה אוכל חמץ, מי שרוצה אוכל מצא, זה כל המצא. השנייה שהילד שואל, מה נשתנה על הילד הזה, שבכל הלילות אין לנו מטבלים אפילו פעם אחת, אלא לזה שני פעמים. אז צריכים להסביר לו, ששני הפעלים האלה פעם אחת בשביל הכרפס, הטיבול, ופעם אחת בשביל המאור. רק הוא שואל, מה נשתנה על הלילה הזה? שבכל הלילות אנחנו אומרים שער ירקות, והלילה זה מאור. ואז פה אנחנו יכולים לספר לו, על הלילה, איך שהמצרים מראו את החיים שלנו. כמו שאמרנו, שלקחו את התינוקות, ושאבדו אותם, כן, היו שמים אותם בחומה, איך שלקחו את התינוקות וזרקו אותם לים, והעבודה שהיו עובדים שם, כן? כשמשה רבנו הגיע לפרעה ואמר לו לתת לשאר את עם ישראל, פרעה הקשר את העבודה. אמר, עד עכשיו הייתי נותן לכם תמן וקש, עכשיו גם לא תקבלו שום דבר. אמר שהם משעבדים אותם, עבודת פרך בבית ובשדה, היו גורם לעבוד, שוכרים אותם לשדה, היו מחליפים עבודה של גברים לנשים, נשים לגברים, ממש נתנו להם לזכר המרירות הזאת, לזכר העבדות הקשה שם, שממש חילתה כל כך חלקה וטובה, נתנו ליהודים את האפשרות אפילו לקיים במצווה פעילה ברביעה, וזו הייתה המטרה שלהם, לשעבד את היהודים, לא לתת להם להגיע לבית שלהם, כן? אנחנו יכולים את המאור. ואז באה השאלה הרביעית, שבכל הלילות אנחנו שבין יושבים ובין מסובים, הלילה הזה כולנו מסובים, אז הילד צריך להסביר מה העניין הזה של הסבא כמו שהתגם. ואז צריך להסביר לילד שאנחנו אוכלים היום, אנחנו כולנו בלי מלאכים. בוא אמר לנו שאנחנו בלילה הזה צריכים להרגיש כמו מלאכים, יש כל מיני הלכות. אחד ההלכות שאנחנו אומרים בהסבה, יש עניין שלא משבור את העצם, כן? נוהגים של הקודל שבבית, נותנים לו ידיים, אז ממש אנחנו מרגישים כמו מלאכים. צריכים להכין את הכוסות הכי יפות שיש בבית, לבוא סדר, כל אחד ממש להרגיש מלכות. אז הנה, ברוך השם, אם אנחנו קיימנו את ארבע מצוות האלה, אז אנחנו למעשה קיימנו מצוות והגעת אל ביתך. אבל מה עוד הפעם צריכים? כשכל אבא או סבא במקרה הזה שהוא עורך את ההגדה, לבוא ולהכין את עצמו. אז יש כמה שעות שאפשר לחזור על זה ולבוא כדי לענות לילד או לנכד על הקושיות שלו, שהילד לא ילך וישאל שאלות ולא יקבל תשובות. יש בעיה שיכולים לרדם. אנחנו בזאת השם בבית פתרנו אותם. אז היו שנים שאני נותנים להם רק מונתקים. בזמן האחרון ראינו שמנתקים כבר לא מושך אותם. אז התחלנו לעשות משחקים. קנינו משחקים ואנחנו מפעם לפעם נותנים להם משחקים. וזה ממש מחזיק אותם. המבוגרים נרדמים והילדים נשארים ערים. אז שילך האבא או אמא, הסבא או הסבתא, יקלו שקית לזה שמשחקים. כל פעם לפעם כדי למשוך את הילדים, להבטיח להם משחקים, כל ילד ששואל שאלה, או כל ילד שמדייק כמו שצריך, כן? לתת להם כדי לשמור אותם, לפחות שישמעו את השאלות ואת התשובות האלה, ונקיים בהם את המצווה של הגעת בנך. אחרי שקיימנו את המצווה הזאת של הגעת בנך, יש מצווה להרחיב בסיפור של סיפור המצרים, יש מצווה לקרוא, מורה בותיי, יש עניין לקרוא את ההגדה, או לפחות לשמוע, וגם נשים חייבות בכל הדברים האלה. שלא יהיה מצב
שהאישה תהיה עסוקה במטבח ולא תשמע את ההגדה. אישה חייבת או לקרוא בעצמה או לפחות לשמוע מבעלה. אנחנו בבית שלנו שיושבים וכל אחד קורא קטע בהגדה כדי שיהיה קשר וכולם יוצאים בזה, כדי חובר וכולם עוקבים. צריך להשתדל לא לדבר מהי עבודה, שום שיחה ותילה, שום דבר, הלילה הזה שממש קודש, הלילה הזה לא לדבר שום דבר שיהיה, ממש רק בסיפור של יציאת מצרים. כל מי שיש לו ספק כל המעבר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. רבותינו כתוב בהגדה, שממש הם מספרים בסיפור יציאת מצרים, עד שהגיע לו את השער, עד שבואו תלמידים ואמרו להם, רבותינו, הגיע הזמן של קריאת שמע. צריך לעבוד בסיפור, אבל לשים לב שצריכים להגיע לעניין של אכילת האפיקומן, שעוד מעט נגיע אליו, נדבר עליו, זה לפני חצות היום. כן? להראות כמה זה שעה, באיזה שעה זה חצות, ולהשתדל שעד החצות לאכול את האפיקומן. אז אנחנו אומרים, אז הגענו לקדש אורחת, כרפס מחץ, ומגיד. כל המגיד אנחנו מספרים את כל הסיפורים, על כל קטע שקוראים, ולבוא להסביר כל דבר ודבר, שמי שלא מבין, להסביר לו את הדברים שלו, אם זה באנגלית או בכל שפה אחרת, כי יש עניין לבוא להסביר את כל המהלך של ההגדה, שכל המהלך של ההגדה שכדי שיבינו. יש דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, שכתוב, רבי גמליאל אומר, כל מי שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, לא יצא לדרך אותם, והם פסח, מצה ומרור. צריך להגיד את זה בפה. לכן, אפילו מי שלא מבין, אפילו מי יש את המשרת, את יהודיה, שבאה לבוא לתת לה, דרך אגב, גם המשרת, גם הם חייבים, צריך לתת להם את הבקוסות שלהם, צריך לתת להם גם את המותה שלהם וזה שמשרתים, זה לא פותר אותם לקיים את הסדר, כן? לא להיות אכזריים, שהם רק ישרתו ולא יהיו אותנו. אז הם צריכים לשתות הרבה כוסות, הם צריכים את הקזטות, וגם צריכים להגיד את המילים האלה, פסח, מצה ומרור, לשמוע רק את הסיפור של העניין הזה של יציאת מצרים, את העניין הזה של עשרת המכות שאנחנו נוהגים לעשות אותם. אנחנו ממשיכים בסדר, עד שמגיעים למקום, קוראים את כל הסדר, עד שממש מגיעים למקום שכתוב שמה, שאחרי התחלנו את הסדר, אז אנחנו מגיעים לאורחת השם, אלוקים מלכולם, שגאלנו גאל את אבותינו ממצרים, והגענו לזמן הזה, והם מברכים, אורחת השם גאל ישראל, ושוב, אנחנו שותים מועל בותיי בעשבה. להזכיר לפני זה, לעשב. אז הסבנו בקוס הראשון של הקידוש, הסבנו בקוס השני, וכן. הגענו לרחצה, הפעם נוטלים ידיים עם ברכה. נוטלים ידיים בברכה, נתנו ידיים, ואז אנחנו מגיעים למוציא ממצה. יש לנו פה ביד, כמו שאמרנו, היה שלוש מצות, שלושה, כן, שלוש מצות, חצינו אחד, ונשאר לנו 2.5 מצות. שני מצות שלמות, והחצי מצה החצויה שאנחנו שמים אותה בין שני המצות. אנחנו מברכים המוציא, על שני המצות השלמות, ועל החצי של חצויה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אנחנו משמיטים את המצה התחתונה, שימו לב, אני השמעתי אותה, ויש לי ביד עכשיו רק מצה אחת צויה ואחת שלמה. כן, את המצה השלמה, אנחנו נשמור אותה לכורך. מברכים ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצותיו וציוונו, על אכילת מצה. עכשיו שימו לרבותיים. אנחנו לוקחים בשתי המצות, חתיכה קטנה, נותנים לכל אחד. אוכלים בעצמנו, נותנים לכל אחד ואחד. עכשיו, פה
יש דבר מאוד חשוב שצריכים לעשות, זה סדר בהכנה של הסדר. אם אנחנו ניתן לכל אחד חתיכה כזאת קטנה, בוודאי שלא יצא. כי כדי לצאת צריך כזית. כמה זה כזית? 30 גרם. לכן, צריך, יש הכנה לסדר מורה עבודה. כמו שאמרנו שבנדה צריך להכין את המקום שלו, גם צריך להכין את הכזיתות. מה זה הכזיתות האלה? צריך, כל, במשך הלילה הזה, כל אחד לאכול אבא כזיתות. שתי כזיתות אם הוא מוציא מצא, כזית אחד עם המרו וכזית אחד עם הקורך. אם קשה לו, לפחות כזית אחד. עכשיו, איך עושים את זה? לוקחים מצא, מתי? ביום, ממש ביום, כן? לפני כניסת החג ושוקלים אותה, שיהיה 30 גרם וקצת יותר. ושמים את זה בתוך שקית, כמספר הנפשות שיש לכם. אם יש 10 נפשות, אז לעשות 10 כפול 4. שיהיה לכל אחד את הארבע כזיתות שלו, ולשים לו את זה בשולחן. אז יש לו ארבע כזיתות, ואז כאשר הוא מקבל את החתיכה הקטנה מהמצה של המברך, הוא אוכל אותה ואוכל יחד איתו את הכזית שהוא קיבל שקול. כן, ולא לשכוח לאכול בעשבה, מורי ורבותיי. לאכול בעשבה בצורה כזאת. להשתדל לאכול את זה עוד הפעם, בין אבא לשבע דקות. כן, יש שאומרים לאכול את זה את שתיהם ביחד, זה קשה, אפשר לאכול אותם בזה אחר זה. לאכול את הכזית הראשון של המצה, ועוד כזית השני של המוציא, ולא לשכוח בעשבה, להזכיר לכולם, להסב. הדבר מאוד חשוב, כי חבל שאדם יאכל ולא הסב, שיש דעות כאלה שחייב לחזור ולאכול בעשבה. אז הקיים למעשה את המצווה הנדירה הזאתי, שחוזרת פעם אחת בשנה, כמו שבסוכות אנחנו מקיימים פעם אחת בשנה, מצווה מדאורייתא לשבת בסוכה, ככה גם כן המצווה הזאת היא מדאורייתא, אנחנו מקיימים אותה פעם אחת בשנה לאכול מצה, מצוות עשה מהתורה. המצה היא מצוות עשה מהתורה, למרות שאין לנו בית המקדש, מה שאין כן המאור, שהוא רק מדרבנן. אז אחרי שאכלנו את השתי הכזאת אותה, אמרנו שמי שקשה לו, שישתדל מאוד מאוד לאכול לפחות כזית אחד. מי שקשה לו 30 גרם, יש דעה שהיא מקלה לאדם שהוא חולה או אדם שהוא זקן, שלפחות שיוכל 18 גרם. אבל זה באמת רק כשאדם הוא מאוד מאוד קשה לו. הטוב ביותר זה שאדם ישתדל לאכול כזית אחד לפחות 30 גרם. וזה איך יעשו את זה אמרנו, כדי ש... צריך לשקול את המשקולות, כדי, כי אם האדם לא יודע, אז היה לי חבר אחד שכשהוא לא ידע כמה לשקול, היה אוכל וכל פעם היה חשב שאני עדיין לא יצאתי איזה חובה, עדיין לא יצאתי ואכל ואכל, ואכל הרבה יותר מכזית, ואחר כך הוא היה סבב, יש בן זמן. לכן, הטוב יותר מורה רבותיי לשקול את הכזיתות ולאכול אותה. אז קיימנו את המוציאים מצב, עכשיו אנחנו מגיעים לעניין של שולחן עורך. האמא או האישה, שתהיינה בריאות בוודאי, אחות כל המתאמים, העריכות שלהם מגרים אתכם, כמובן כאלה שכבר כאלה, מהצהריים כבר הם לא אכלו והם רעיבים. מותר לאכול, אבל אחד גדול. צריך לא לאכול יותר מדי עם אוהבותיי. למה? כי יש לנו את אפיקומן, לא לשכוח. מה זה העניין של אפיקומן? שמשל אותו נקרא צפון, אשר שהספנו אותו. העניין הזה שצריך לאכול את האפיקומן, שזכר קומן למזבח. בזמן שהיה בית המקדש קיים, אז היו אוכלים את הקומן לפסח על הסובע. היו בהתחלה שוחטים קומן שלמים, אוכלים אותו סביעים, ואז נותנים כל אחד כזית קטן 30 גרם לקומן פסח. אז היות לקומן פסח נאכל על הסובע, אנחנו צריכים לאכול את האפיקומן על הסובע. אבל סובע זה הרגשה טובה, בן אדם שבע. אבל אם בן אדם יאכל את האפיקומן בצורה שהוא מכריח את עצמו, זה נקרא אכילה גסה ולא יצא ידי חובה. לכן, אדם שיהיה הוא עיניו בראשו, תאכל, אבל אל תאכל יותר מדי. ועוד דבר, אחרי אכילת אפיקומן, לא אוכלים ולא שותים שום דבר חוץ ממים. אז לכן, אם אדם אוהב פירות, שאוכל פירות. עכשיו בתוך כדי סעודה. אם אדם אוהב פיצוחים, שאוכל פיצוחים. מה שהוא רוצה, יכול לאכול, יכול לשתות, מה שהוא רוצה. אבל אחרי שאנחנו אוכלים גם בסיום הסעודה, אנחנו לוקחים את האפיקומן, זה שהכוונו אותו, נותנים עוד הפעם כל אחד חתיכה ממנו קטנה, כן?
ומצרפים את זה ביחד עם הכזית, ואוכלים אותו מורה אבותיי עוד פעם בהסבה. אני מדגיש עוד פעם, לאכול אותו בהסבה. כן? כדי לצאת איתו חובה. פה באמת יש כאלה שמכילים, שאם לא אוכל את הכזית הרביעי, כן? את הכזית הרביעי בהסבה, יש אומרים שלא יצא איתו חובה אותו. אבל מה? אנחנו רק הקדמנו שחלום דבר אחד, שאנחנו עכשיו נקדים אותו. אחרי המצב הקורך, לפני שאנחנו אוכלים את הפקומן, יש אחרי... לפני שאנחנו אוכלים את ה... אני חוזר. הקדמנו את, את האפיקומן, למה? אחרי שעשינו מוציא מצה, לפני השולחן עורך, אנחנו לוקחים כזית מרור, זה עלה אחד של חסה, טובלים אותו בחרוסת, כן? חרוסת, טובלים אותו, ואוכלים אותו בלי סבא. זה דבר למה, כי מאור זה, זה, זה זכן המאור, ואנחנו אוכלים אותו בלי סבא. אז אני חוזר, אחרי השולחן המוציא מצה, לפני שאנחנו אוכלים את כל הסעודה עצמה, אנחנו עושים את המאור. כן? אוכלים אותו בלי סבא. ואחר כך יש לנו את הכורך. מה זה הכורך? אנחנו לוקחים עוד פעם כזית מצה, שמים בתוכה כזית מאור, לוקחים כזית מאור, שמים בתוכו כזית מצה, כורכים אותם ביחד, ממש כמו צורה של כריך, ואוכלים אותו בסביבה ואומרים, זכר למקדש כאלה שהיה אוכל את ה... קורבן הפסח, על מצות אמורים לקיים, על מצות אמורים יאכלו. כן? נסכם פה מה היה לנו. אמרנו, עשינו את הקידוש, שתינו כוס ראשונה, עשינו את ההחצה, רחצנו נתנו ידיים בלי ברכה, עשינו את הכרפס, כן? חנו כזה, פחות מכזה כרפס, התבלנו אותם במלח, כן? סיפרנו את יציאת מצרים, עשינו את המוציא מצה, עשינו את המאור, אכלנו את המאור, אכלנו את הכורך, והגענו לסעודה. כמו שאמרתי, אפשר לאכול, כן, מהמטרים שהאישה עשתה, מהמטרים שהאימא עשתה, אבל לא למלא את הבטן יותר מדי, כדי שלא נאכל את האפיקומן על הסובה. אחרי שגמרנו לאכול את הכל, את הפירות, את הפיצוחים שתין שלא נהיה צמיים, אוכלים את הכזית הרביעי, האפיקומן, שהיה עד עכשיו תחת המפה, ואוכלים אותו בסביבה. מה זה? קיימנו עכשיו את הצפון. אחרי שאנחנו קיימנו למעשה את רוב הסדר, כן, הגיע לעניין של ברכת המזון. ברכת המזון צריך לברך אותה בהמה וחרדה, לעשות מים אחרונים, חובה, כן? לברך ברכת המזון בשמחה, לדעת בעולם על כל מה שאנחנו אוכלים, ולאחריו אנחנו מברכים הכוס שלישי, כן, בורא פרי הגפן, ושותים בעשבה. הספרדים נוהגים לברך רק על הכוס הראשונה והשלישית. הגפן, האשכנזים ואחרים כוס וכוס, כל אחד יעשה כפי מנהג אבותיו. ברכה האחרונה, אנחנו מברכים רק אחרי כוס רביעית, וכוס רביעית אנחנו אומרים אותה אחרי שאנחנו מסיימים את ההלל, רק הם שותים, אומרים את ההלל, ושותים את הכוס הרביעית בעשבה. עוד הפעם אני חוזר, רוצה להראות לכם, מאוד חשוב לי העניין הזה של העשבה, איך אנחנו מסיימים, לא לשכוח לקחת כיסא עם ידיות, כרית, כמו שאתם רואים, נשים אותה בצד שמאל, ודווקא בצד שמאל, כי מי שיעשה בצד ימין לא יצא, יתה את כל הגוף שלו בצד שמאל, וישתה בעשבה. אנחנו מסיבים בארבע כוסות, מסיבים באכלת המצה, כן? מסיבים באכלת הכורך, שאנחנו כורכים את המצה עם המאור, מצב המאור ביחד, שאנחנו כוכים אותם,
כן? ובאפיקומן, הכזית האחרון, שאוכלים אותה בלי סיבה, כמו שאמרנו, שאם יוכל בלי סיבה, יש דעה שצריך לחזור בלי סיבה. לשכן ארוך, על כל קורס וקורס שלא לא, לא יסב צריך לחזור, לפי הרמה האשכנזים, בשתי כוסות ראשונות חוזר, בשתי כוסות אחרונות לא חוזר, כדי שלא יראה שהוא מוסיף על הכוסות. אנחנו ממשיכים וקוראים את הסדר בשמחה, שלמען אותה בכוסות, לא מדרגים על שום קטע, כאשר מגיעים לאודו ולאשר כתוב, אחד אומר, חוזרים אחריו, ולהשתדל, כמו שאמרנו, את האפיקומן, לאכול אותו לפני חצות, וגם יש אומרים שגם את העלל עצמו, נגמור אותו לפני חצות. מגיעים ממש לקראת הסיום של ההגדה, שזה נשמת כל חי, והלל גדול. מגיעים לשירים אחד מיהודיה ואחד גדיה, ויש עניין גדול מורה ורבותיי, לבוא ולקרוא שיר השירים בשמחה. יש לזה מעלה גדולה, וקדוש ברוך הוא וכל פעם שמעלה, יושבים ו... מאזינים לשיר השירים האלה, וממש לקרוא אותם בשירה. עכשיו מי שמגיע לדבר הזה, עכשיו מאוד מאוחר אותה, זה צריך המון כוחות. גמרו את כל הסדר, יש מורה ואותה מצווה, לספר ביציאת מצרים, עד שתלך תחלנו שינה. מילדה שנמצא בחבורה, אם יש לו עדיין סיפור שהוא לא סיפר אותם, וזה שהילדים היו צריכים להירדם, או שראה ששעה מאוחרת, זה הזמן. לבוא ולעשור בסיפור יציאת מצרים, עד שהוא שומר דם, או שכבר אין לו מי לספר, שפה שיקרא, יכול לקרוא אגדות, יכול לקרוא הלכות, עד שירגיש שהוא נרדם. השם יזכה אותנו, כשאנחנו מגיעים למצב שנרצה, אז אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא ירצה את מעשינו, כן? בשנה הבאה נזכה את השם כולנו להיות בירושלים הבנויה.